שמישהו כבר יסופר את הקומקום המפגר הזה. ומהבוקר מרתיח מים. קבלו אותו את הקומקום. אתה יודע, נמאס לי, וגם נמאס לי. במה נמאס לך? אני שמעתי, פתחו נגדנו, הגנגסטרים של חולון. סגרת את הדלת? סגרתי, אחי, סגרתי. יאללה, איך סגרת את הדלת? אנחנו לא מפחדים מאף אחד. אל תשכח מאיפה הגענו, מאיפה? מפטי? פסטיבל. תרשום פסטיבל. מה זה פטי-בר? תמיד אתה אומר לי פטי-בר. ידידי. כדי לספר לך על פסטיבל, אני אצטרך להרוג אותך. או שאני אדליק לי... לרגע נבלתי. אני אספר לך את סבא שלי. ספר לי. אמר לי. בפסטיבל ילדים אין גבולות. לנו אין גבולות? אין גבולות. איך אין גבולות? תגיד לי איך. פעם מישהו עשה משהו שהיה לו גבול, שלא יודע, מישהו עבר את הגבול פעם? מישהו עבר את הגבול? אתה שואל אותי אם מישהו עבר את הגבול? ילד מיוסר. מי זה? איך קוראים לו? פלח שמו. מה פלח? תומר פלח. מה איתו? הוא היה אחד מהיושבים בקבינט הזה שנקרא פסטיבר מכמורת. המרכז את אזור גוש הצפון. עכשיו אני יודע מה זה פטי-בר. זה הביסמיטים האלה שאתה טובל בחלב. אחי! זה פסטיבר. אנחנו פסטיבר. כי לנו יש את האלף. האלף. מי זה האלף? זה איציק. מי זה איציק? איפה הוא עכשיו? אני רוצה שתביא לי אותו עכשיו. אם איציק היה פה עכשיו, אז כבר היינו יודעים שתומר לא פה. תומר פה, ואני אגלה לך. אני חייב לספר לך סיפור. ספר את מי? זוכר את הבן שנעלם לך פעם? כן. זה אני, זה תומר. שלום אבא. איך מצאת אותי? בשכונה, כל היום בגרודקה. יאללה! איזה קטע! איזה יאללה! מי המאמין שם עם סוסו! פסטיבל. כן?